חדשות ספורט יום ראשון, 7 ביוני. היום הדרבי החיפאי, 8:45 בערב, סמי עופר בחיפה, שידור ספורט 4, מכבי חיפה מול הפועל חיפה. רופא קבוצת מכבי חיפה כדורגל בדק את מרקו בלבול, ומרקו בלבול יוכל לאמן את מכבי חיפה היום במשחק הדרבי ב8:45 בערב, שידור ספורט 4 בחיפה. היום בליגת העל נס ציונה מול מכבי נתניה, מחר ביתר ירושלים מול מכבי תל אביב. אתמול בליגת העל גברה הפועל כפר סבא 2-0 על הפועל רעננה. קריית שמונה ניצחה 3-0 את מועדון ספורט אשדוד. בני יהודה ניצחה 5-0 את חדרה. באר שבע והפועל תל אביב נפרדו בשוויון 0-0. כדורגל, זאת צמרת טבלת הליגה הלאומית. ראשונה מכבי פתח תקווה 64 נקודות. שנייה, ראשון לציון 54 נקודות. שלישית, קטמון 49 נקודות. רביעית, סכנין 48 נקודות. שתי הראשונות מהליגה הלאומית יעפילו לליגת העל בתום העונה. אתמול בליגה הגרמנית לברקוזן הפסידה 2-4 לביירן מינכן, ודיזלדורפן אופנהיים נפרדו בשוויון 2-2 כאשר דבור כבש שער לזכות אופנהיים. עד כאן הספורט, המשך יום לכולם.